בסדר? בסדר, אתה מוכן? טוב, אז אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל יש לנו כרגע בעיה של מלא מלא לוויינים. אני מצייר פה לוויין, כן? יש לנו פה לוויין שמסתובב סביב כדור הארץ, ויש לנו בחלל המון המון לוויינים שחלקם לא בשימוש, או שחלקם הולכים לצאת משימוש, וכמו שאנחנו קצת מזהמים את כדור הארץ, אז אנחנו מתחילים גם לזהם את החלל. וזה יכול להיות מאוד מאוד מסוכן, כי הלוויינים האלה יכולים לתפוס המון המון מהירות, ולהפוך לדבר בעייתי בלשחרר עוד לוויינים, כי פשוט הסיכוי שיפגעו בלוויין שלי על ידי חתיכות זבל ישנות, הולך וגדל. אז כל מיני מדינות עכשיו מנסות או להשמיש לוויינים, או לתפוס לוויינים. אז זו בדיוק תהיה השאלה שלנו. יש לנו פה לוויין, וכאן הלוויין יש מסה מאוד מאוד כבדה. משמעותית יותר כבדה מכל שאר הלוויין. מה זה הדברים האלה? מה יש ללוויין בדרך כלל? פאנלים סולאריים, כי אי אפשר להתאים בטריות בחלל, נכון? זו דרך הרבה יותר נוחה לעזר בשמש. אז כאן יש לנו M1, M2, המרחק מהמרכז הוא L, והמרחק פה מהמרכז הוא L, ואנחנו ביחד המצאנו סטארט-אפ, אני ואתם, ואנחנו בונים רובוט כזה, הנה קטן, שהמטרה שלו כמו איי רובוט לקפוץ על הלוויין הזה ולהתחיל לנקות לו את הפאנלים הסולאריים שהוא לא יצא משימוש. בסדר? זה התרגיל שלנו. הנה M3. בסדר? והמהירות שאנחנו מקנים לו זה V0. אוקיי? בסדר? זו השאלה שלנו. מעולה. איך אפשר לצייר את הדבר? בוא ניתן מספרים. M שלנו... רגע, מה יש ב-M2 M2 ו-M1 זה פאנל סולארי. עכשיו, אני אומר לכם שהפאנל הסולארי הזה, המסה העיקרית שלו היא בכנפיים. באמצע הוא די, הוא לא שוקל מספיק. כן, אז כל ה-M'ים שלי הם יהיו שווים 80 קילו, בסדר? פחות או יותר. האורך מוטת הכנפיים של הלוויין הזה זה 1.2 מטר. 1.2 מטר. והמהירות שהרובוט שלנו, כן? I-Satellite, בוא נקרא לו, כן? מגיע לדבר הזה, זה בערך 6 מטר לשנייה. בסדר? אלה הנתונים. איך אני יכול לצייר את זה הרבה יותר נעים ופשוט? כן, אין לזה משקל, בוא תהיה קו דק. כאן יש מסה, הנה מסה. כאן יש מסה, הנה מסה. זה M, זה M, ואתה גם, בסדר? לא אכפת לי שאתה מרובע. M, בסדר? אז תמיד שאתם רואים את השאלות בשיעורי בית שהם בסגנון הזה, תבינו שזה נובע מאיזשהו פישוט של משהו הרבה יותר מורכב. בסדר? מעולה. אז הרובוט הזה הולך להתנגש פלסטית בחבוב הזה, נכון? במסה הזאת, ובעצם להתחיל לנקות אותו, כן? אז בוא נעשה א', מה מהירות המסות? א', מה מהירות המסות ברגע ההתנגשות? סימן שאלה. בסדר? אז בהתחלה, למי יש מהירות? ל-M3. איך אני יכול דרך אגב למצוא את המהירות? איזה שימור? שימור אנרגיה. יש פה התנגשות פלסטית, זאת אומרת ששימור אנרגיה לא יעבוד, אבל שימו לב, אם יש לי מהירות ויש לי התנגשות, אני רוצה שישר, בדיוק, זה יקפיץ לכם תנה. תנה, תנה, תנה. אז אני מדבר פה רק על מהירויות, אז אני יכול לדעת ישר ש-M3, הנה, M3, יש לו מהירות V0, נכון? זה מה שיש לפני. והלוויין האחר הוא ביחס אליו במהירות 0. ואחרי זה מה יש לי? יש לי מהירות חדשה שתיקרא V2-3, נכון? כי מה יקרה לשני אלה? הם יהפכו להיות מין כזה, נכון? 1 זה 1 זה 2-3, נכון? זה הדבר הזה שיש לנו. וכאן אני רושם M2. ועוד M3, נכון? ועוד M1, נכון? עכשיו, מה המהירות של M1?
תחשבי על זה. הוא בהתחלה, באיזה מהירות הוא? אפס. ואז הוא מתחיל לקבל שמכה למהירות, נכון? אבל הם לא מחוברים ביניהם? הם מחוברים. אבל תחשבי על זה שהוא, תחשבי על השאלה שהייתה לנו בתרגול הקודם, אוקיי? היה לנו מסה עם שתיים כאלה והם הסתובבו, נכון? ואז מישהו נכנס בזווית, נכון? מה הייתה המהירות ההתחלתית שלו? המהירות של הסיבוב, מה שהיה לו קודם, זה ההתחלה. מפה הוא יכול להאיץ לאיזה מהירות חדשה, גם הוא. הוא כרגע במנוחה, הפגיעה הזאת למטה תאיץ אותו למשהו חדש. אבל בשלב הראשוני, המהירות שלו היא אפס, אוקיי? ממש בהתחלה, ברגע מיד לאחר הזה, זה פי אינישל, וזה פי שני מיד, מיד לאחר ההתנגשות. בסדר? עכשיו שימו לב... זאת המהירות לכיוון ההפוך? מה? כן, אבל הוא לא... עוד לא, עוד לא. זה המהירות שלו. אבל איך זה גם אם מחוברים, אם זה זז, גם זה חייב לזוז. הוא יתחיל לזוז, ואז הדבר הזה יצבור מהירות. הוא יתחיל לפתוח פה איזושהי זווית, ואז גם הוא יפתח את הזווית הזאת. אבל המהירות ההתחלתית שלו היא זאת. תחשבי שזה המהירות של V1, היא פונקציה של הזמן. נכון? היא מתחילה מ-0, אני מסכים איתך, יש לו פה V0 ועוד איזשהו... ועוד איזשהו AT. יש פה איזושהי תאוצה שתזיז אותו. מסכים איתך, כן? אולי עדיפה לעשות את המעגלי של זה, כן? אבל זה בדיוק מה שיקרה. V2-3 בעצם V0? V2-3, לא, לא 0, אבל יש פה איזשהו יחס. V0. אה? V0? לא, ממש לא, כי יש כאן את המסה הזאת שהתחברה אליי. מה V2-3? פשוט לסדר את המשוואה. V2-3 הוא V0, M, נכון? M3 חלקי M2 ועוד M3, סליחה, M2 ועוד M3. כל המסות אמרנו שהם אותו דבר, נכון? זה M, M ו-M. אז יש לנו כאן שני M וכאן M, נכון? ובדיוק V0, שני M. אז זאת אומרת שחצי מהמהירות. V2 חלקי 3 שווה V0 חלקי 2. אז אין שימור אנרגיה. יפה מאוד, אין שימור אנרגיה, זה יתבזבז על אנרגיה, על התנגשות מסוג פלסטית. פלסטית אבדנו אנרגיה, כן. זה לא בהתאמה עם השיעורי בית. מה? אנו אותו דבר, וכן עכשיו אותה מהירות של M1, כי גם הגיונית, אם M2 זז, M1 זז באותה מהירות בכיוון נגדי. זה תלוי אבל איך זה יכול להיות של... גם בתרגול עשינו שהוא נע קודם כל במהירות הסיבובית, גם פה זה אותו דבר, וגם בשיעורי בית זה צריך להיות ככה. תבדוק את זה. בשיעורי בית זה היה V0 חלקי 3 בשאלה שיש משהו עומד, ומגיע גוף ומתנגש בו ככה. אוקיי. בוא נמשיך עם זה, ואחרי זה תראה לי את זה, ואני אסתכל על השאלה יותר מקרוב, אני אראה מה הסיפור שם. בסדר? עכשיו אני רוצה לשאול, מה מהירות של מרכז המסה? אוקיי? ב', מה מהירות מרכז המסה? סימן שאלה. אז איך מוצאים מהירות של מרכז מסה? של הגוף הזה החדש שיש לנו? תן הכולל חלקי מסה כוללת. יפה מאוד. בסדר? דרך אגב, התרגול, החיזוק הזה בתן הזוויתי הוא אקסטרה. כי אני יודע שהיה לכם קשה בשיעורי בית, מי שצריך לצאת ולזוז, זה בסדר, מקובל לגמרי, אין עם זה שום בעיה. אוקיי? חשוב להגיד את זה. P total הוא MV0, נכון? זה התנה שהיה לי, נכון? MV0, והמסה הכוללת שהייתה לי היא 3M, מעולה. אז VCM שלי, של מרכז המסה, הולך להיות V0 חלקי 3. בסדר? שכמה זה שווה אצלנו בשאלה? זה 6 חלקי 3, 2 מטר לשנייה. כלומר, המרכז של הדבר הזה, מרכז המסה, אם יש פה שתי מסות, מרכז המסה הוא בטח קצת יותר כאן, הנה הלוגו של BMW, אז הוא יזוז כתוצאה מההתנגשות הזאת במהירות 2 מטר לשנייה. הוא כל שנייה יתקדם 2 מטר. בסדר? עוד זו מהירות קווית? כן, זו מהירות קווית של מרכז המסה. אז הוא ימשיך לבוא בציר ה-X תוך כדי שהוא מסתובב. כן, לגמרי. בסדר? מעולה. ג' מה מיקום מרכז המסה? אז כבר סוג של רמזתי לכם. מה מיקום מרכז המסה? שאלה, כמה הם כפול במיטות
פיתות על זה, תנה הכולל. התנה נשמר אצלי כי אין לי כוחות חיצוניים, ואמרתי לעצמי, בוא נבדוק את התנה לפני. התנה לפני זה MV0, נכון? זה התנה, זה הכי קל, כי יש רק את 3 שמגיע וכל השאר במנוחה. בסדר? אז הם 0 ו-0, והמסה הכוללת הייתה 3M. זה אחרי. לא, לא, הסתכלתי על כל המערכת הזאת. כן, בדיוק, כן. בסדר. מה מיקום מרכז המסה? אז אנחנו צריכים להגדיר צירים בשביל זה, נכון? אז אני הולך לפה. אז אני אעשה שבדיוק האמצע ביניהם, זה יהיה ציר. עכשיו שימו לב, ברגע ששמתי את הצירים, זה קצת מת, ברגע שאני שם צירים, אני כבר מכריע אם כיוון השעון או נגד כיוון השעון זה חיובי או שלילי. זה ממש קורה עכשיו. איך שאני מגדיר את X ו-Y? אז אני שם פה מערכת צירים כזאת, X לפה ו-Y לפה. מה זה אומר? שאם אני מסתובב ככה, נגד כיוון השעון זה דווקא יהיה Z חיובי, נכון? וככה, אם אני אסתובב, זה יהיה Z שלילי, נכון? אבל זה יהיה עם השעון. עכשיו שימו לב, אין פה שום דבר שהולך לצאת מהלוח או להיכנס ללוח. אני רק משתמש בעיקרון הזה כדי לדעת איך אני מסתובב, בכלל של הנגרים, אוקיי? כלל הבורג, בסדר? אני יודע שסיבוב כזה, הכיוון לשם. סיבוב כזה, הכיוון לשם, ואני נעזר ב-Z כדי להשאיר את זה דו-מימדי, בסדר? אז כל הדברים שקשורים לסיבובים זה הקונספט הזה. מעולה. אני חוזר, אז יש לנו מערכת צירים, אפשר למצוא את RCM, נכון? עכשיו, RCM הוא וקטור, יש לו XCM ויש לו YCM, נכון? אתם רואים את זה? כבר מאינטואיט, אתם יכולים תמיד לפצל את זה כדי לעשות לכם חישוב יותר קל, אוקיי? או ישר לראות דברים, למשל, XCM, אני יודע שהוא הולך לצאת 0, למה? כי המסות שלי, מה ה-X שלהם? 0 של כולם. 0 של המסה למעלה, ועוד 2 מסות כפול 0 חלקי 3 המסות. אז מרכז המסה שלי הולך לצאת באמצע, לגמרי, כן? אבל מה ה-Y שלי? ה-Y שלי הוא כן מאתגר יותר. יש לי אחד שהוא למעלה, נכון? זה L, נכון? זה L כפול M, ויש לי 2 שלמטה, זה מינוס L, ויש לי 2 כאלה, 2M. נכון? וסך המסות שלי זה 3M, זאת אומרת שה-YCM שלי הוא מינוס L חלקי 3. בסדר? כלומר, מתחת לציר, בסדר? מתחת לציר, מינוס L חלקי 3. רגע, רון, כן. אבל אם אחרי כמה שניות הוא יצבור על זה? ממש שאלה טובה. מה מיקום מרכז המסה ברגע ההתנגשות? בסדר? ואת יודעת מה הרמת לי להנחתה? בוא נעשה מה מיקום מרכז המסה בזמן. ד', מה מיקום מרכז המסה בזמן. אוקיי? מסכים איתך? RCM, ברגע 0, בוא נעשה פה, T שווה 0, הוא נראה כמו 0 מינוס L חלקי 3. מסכים לגמרי. עכשיו אני רוצה לדעת לאן מרכז המסה הולך. הוא איזשהו גוף שאני מסתכל עליו, הוא מתקדם לאנשהו, נכון? אז לאן הוא מתקדם? מה מצאנו? מצאנו את המהירות שלו, הוא V0 חלקי 3, נכון? אז בדיוק. רגע, בוא נסגור את זה. בסדר, טוב. אז מה יש לנו כאן? אז יש לנו בעצם... יש לנו ב-X של T שלנו, נכון? למה הוא שווה? הוא שווה למיקום ההתחלתי של CM, נכון? ועוד, זה קצת מחזיר אותנו אחורה. אינטגרל מ-0 עד T, שלאן ה-VCM הזה הולך בזמן, נכון? עכשיו, זה קבוע, נכון? אז זה די פשוט, אז אני שם רק את הערך שלו. זה V0, V0 חלקי 3, T, ולא אמרנו את זה פה, אבל כאן כל התנה, באיזה כיוון הוא היה? וזה הווקטור, נכון? וזה היה בכיוון X כובע, בסדר? אז זה דיוק שכן חשוב כדי להגיע לסעיף הזה. אז, וכאן המיקום ההתחלתי של CM הוא 0, כן, מעולה. אז תכלס, עכשיו שימו לב, אין לי שום מהירות ב-Y, אתם רואים?
ה-YCM שלי הוא כל הזמן יהיה זה, כי אין שום מהירות שמשנה את המרחק הזה. אז RCM בזמן הוא יהיה שווה ל... הנה זה, V0 חלקי 3T פסיק מינוס L, בדיוק, מינוס L חלקי 3. בסדר? זה מיקום לאן הולך מרכז המסה של הדבר הזה. אני לא יודע לאן הוא מסתובב, כמה הוא מסתובב, אם הוא מסתובב בכלל, אבל אני כן יודע שמחוקי שימור תנע, קווי, זה חייב לקרות. בסדר? למה נקודת יחוס? נתתי. מרכז הזה, מערכת צירים, אתה מדבר. כן, אז לא נתתי נקודת יחוס, נתתי מערכת צירים. נקודת יחוס איפה זה כן מגיע? בתנע זוויתי. שם אתה חייב נקודת יחוס. מה זמן T שווה 0? אז בזמן T שווה 0, שמתי את המערכת צירים כאן. אתה רואה, זה זמן ההתנגשות? מערכת הצירים היא כאן. פה, בסדר? וכמו שאתה רואה, היא נשארת במקום, והדבר הזה הולך להתקדם. בסדר? מעולה. אז עכשיו אני רוצה לדבר על תנע זוויתי. אוקיי? אז אני מגיע לפה. אז אני רוצה לשאול אתכם, מה תנע זוויתי של גוף 3? אוקיי? מכשיר הניקוד שלנו ביחס לראשית, רגע לפני ההתנגשות. בסדר? אז זה ה' שלנו כבר. ה'. מה התנע הזוויתי? התנע הזוויתי של 3, מכשיר הניקוי, נכון? מכשיר הניקוי. עכשיו, כשעושים תנע זוויתי, חייבים להגיד ביחס למה. אני אראה את זה בנוסחה. אז אני כבר אומר, אני אומר לכם ביחס למה. ביחס לראשית, בדיוק, לראשית, רגע לפני ההתנגשות. גם אמרתי לכם מתי. אז שימו לב לנוסחה של תנע זוויתי, ואני אסביר אותה, כי אני חושב שבתרגול הקודם הייתי צריך עוד להשקיע בעוד טיפה הסבר. אז תנע זוויתי מסמנים ב-J, בסדר? יש כאלה שמסמנים ב-L, אוקיי? אצלנו בקורס המרצים אוהבים J. אז אני כאן למעלה, אני רושם את נקודת היחוס שלי. אז אני ארשום אותה, נגיד, באדום. מה ההתנגשות? מה? אין בעיה, אני לא מתעסק במרכז המסה בכלל כרגע. אין שום דיבור על מרכז המסה, אוקיי? אני יודע שאנחנו אוהבים את מרכז המסה וקוראים שם דברים מיוחדים וזה פותר את השאלות, אבל כרגע אני שאלתי שאלה שלא מערבת את מרכז המסה, אוקיי? כן, אבל בדקתי את של 3. התנע הזוויתי הכולל יישמר. למה? כי אין שום מומנטים חיצוניים שיקחו לנו אותו, אוקיי? כמו בתנע קווי שאין כוחות חיצוניים שיתערבו לנו בהתנגשויות. מעולה. אז עכשיו כאן אני רושם מי זה. אצלי זה גוף 3. הדבר הזה שווה למה? עכשיו אני רוצה שתראו משהו. דבר ראשון, תנע הזוויתי שווה לתנע. אוקיי? אני רוצה שתראו את זה. הוא שווה לתנע של 3. עכשיו, שימו לב למשהו שקורה שאנחנו מתעסקים בדברים מסתובבים. נגיד, הנה זה. אוקיי, אני רוצה שתראו שנייה את המעברר הזה. המעברר הזה מסתובב, נכון? אתם רואים שהוא מסתובב? כמה זזה הנקודה הזאת? לא זזה. לא זזה הרבה. אבל אם אני מתחיל להתרחק ממנה, כמה הדבר הזה זז? מלא. אתם רואים את זה? אז כשאנחנו מדברים על תנע שקשור לסיבוב, תראו כמה, ציירתי את זה כאן וזה כבר הספיק להגיע לפה. והנקודה הזאת לא עשתה כלום. כשאנחנו מדברים על תנע שקשור לסיבוב, אנחנו רוצים להתייחס גם למרחק של התנע מנקודת הסיבוב שלנו. מנקודת הסיבוב. אז כאן נכנס הביטוי R, המרחק, אני עושה פה קרוס, R המרחק, והמרחק הזה הוא 100 מקום שסביבו אני בודק את הסיבוב לגוף שאליו אני מסתכל במקרה שלנו 3. עכשיו נשאלת השאלה, בסדר, אז תכפול ביניהם. למה שמת פה קרוס? למה לעשות לנו את החיים כאלה חרה? נכון? זו השאלה. עכשיו, מה כל הקטע של קרוס? קרוס בא בסך הכל להגיד אם מסתובבים עם השעון או נגד השעון. זה כל מה שהוא בא להגיד, בסדר? הרעיון של הקרוס הזה זה לתת לנו את הוקטור, כן? שגיד לנו, אתה מסתובב לכאן? כן? שוב, שום דבר לא יוצא לשם. אני מזכיר את זה. זה רק דרך מתמטית ויפה להגיד עם השעון או נגד השעון. בסדר? כי אי אפשר בחישובים שלנו לרשום עם השעון ונגד השעון, זה לא מספיק ברור. זה לא מספיק מדויק, אוקיי? בסדר? אז זה הרעיון. טוב, אז את כל
אנחנו יכולים למצוא, נכון? לפני ההתנגשות. מה היה פי שלוש שלנו לפני ההתנגשות? הוא היה המסה. V0, נכון? ובכיוון X קובע. זה וקטור. גם החבוב הזה הוא וקטור, נכון? למה הוקטור הזה? זה המרחק של איפה גוף שלוש, מסה שלוש, מהראשית רגע לפני ההתנגשות. הנה זה. בדיוק, זה מינוס L. זה לא מינוס L, זה L, וכאן יעשה מינוס Y קובע, בסדר? אותו דבר. בסדר? יש? מעולה. עכשיו, מה אני הולך לעשות ביניהם? את הקרוס. עכשיו יש לי כמה דרכים להתמודד עם קרוס. דיברנו על זה בשיעור של מומנטים. יש לנו או לעשות דטרמיננטה, שזה הכי קשה, הכי מקום לבלבולים, הכי ממליץ לא לעשות. יש את מעגל הקרוסים, ויש את הכלל של הגודל, ולעשות את כלל יד ימין, נכון? את הכלל היותר גיאומטרי, בסדר? אז זה לא משנה איזה שנוח לכם. אני חושב ששניים האחרונים הם הכי קלים, כן? אז אני רואה פה YX, אני יודע אוטומטית שזה מינוס Z, כי זה הפוך למעגל הקרוסים, נכון? הנה מעגל הקרוסים, הדרך השנייה, X, Y, Z, נכון? אז אני אומר, זה YX, אז אני מקבל מינוס, אבל מה יש לי פה כבר ממקודם? מינוס. אז תכלס יש לי L, M, V0, כן? וזה פלוס Z. למה זה פלוס Z? כי זה מינוס מינוס. עכשיו אפשר גם לחשב את הדבר הזה, והוא יוצא 576. זה הטנע הזוויתי, אוקיי? כמו שידענו לחשב טנע, יודעים לחשב טנע זוויתי, אוקיי? זה הכוח שצריך להפעיל כדי לעצור את הסיבוב שלו? לא, ממש לא, זה לא אומר שזה הכוח. אז מה זה אומר? זה דרך לעמוד, תחשבי על זה, שיש, זה גודל פיזיקלי שמאוד כיף לדבר עליו, כי הוא נשמר בבעיה. בדיוק כמו טנע קווי, בסדר? ממש, מסה כפול מהירות זה משהו שנשמר לפני התנגשות ואחרי התנגשות. אם אין, כוחות חיצוניים, במקרה שלנו אם אין, מומנטים חיצוניים. בסדר? מעולה. יחידות מידה קצת לא אינטואיטיביות. זה, אפשר, אתה יכול לחשב ולבדוק את זה. כן, זה מטר, נכון? זה קילוגרם כפול מטר לשנייה, כן? ומה שאני אעשה זה אני אכפיל מונה ומכנה בשנייה, ואני אקבל שהיחידות של זה הם ג'אול כפול שנייה. בסדר? זה היחידות של טנע זוויתי, אוקיי? טוב, עכשיו אני רוצה להתייחס, לא יודע אם אתם שמים לב, אבל כל מה שאני עושה בשיעור הזה, זה קצת לגעת בנקודות שהרגישו לי יותר רגישות בשיעור של טנע זוויתי, ורציתי לחדד אותן. משהו שהיה לאנשים קשה, זה העניין של טרנספורמציית גלילי. אז אני רוצה להסביר את זה בצורה שאני חושב שהכי מפשטת את זה. אז אם שואלים אותי וו, שימו לב, מהו הטנע הזוויתי, כן, ביחס ל-CM, ורוצים את הטנע הזוויתי הכולל. כן, זה מה שרוצים. אז מה הקטע עם טרנספורמציית גלילי תמיד, ואנחנו צריכים את זה לשיעור הבא שלנו, כן? אז שימו לב, כל הקטע בטרנספורמציית גלילי תמיד הולך להיות, יש משהו, יש משהו, כן? משהו שמסתכלים עליו. זה יכול להיות מסה, זה יכול להיות מישהו שרץ, זה יכול להיות הטנע הטוטלי, זה לא משנה, יש משהו. ויש שתי נקודות מבט, שאפשר לראות אותו, נכון? אפשר לראות אותו מפה, ואפשר לראות אותו מפה. נכון? יש את הדבר הזה? עכשיו, אצלנו בשאלה, מה שתי נקודות המבט האפשריות? או בדרך כלל, או CM, נכון? או ראשית הצירים. או ראשית הצירים, הנה, נגיד כאן, 0-0. נכון? זה אצלנו. פשוט תרשמו מי האלה, ואין מי החפשים, החפשים את טוטל. נכון? עכשיו, יש גם חץ שמחבר ביניהם. הנה החץ. עכשיו, הדבר הזה נכון למיקום, הנה R, R ו-R, נכון? אם אני גוזר את המיקום, שימו, מה זה אומר? זה אומר שהחץ הזה הוא שווה לוקטור הזה ועוד הוקטור הזה. זה הכל. אם יש לי שתיים, לא משנה, יש לי את שני אלה, יש לי את שני אלה, כן? יש לי את שני אלה, יש לי גם את השלישי. כי זו משוואה אם נעלם אחד. מה שאתם רוצים שאתם ניגשים את הסומציית גלילי, זה למצוא שניים, ואז למצוא את השלישי. בסדר? עכשיו, אם אני גוזר את R, אני מקבל גם את המהירויות. אז הדבר הזה נכון למהירויות. אם אני כופל מהירויות במסה, הדבר הזה נכון ל? לטנע, מגניב. אם אני גוזר את המהירות, הדבר הזה נכון ל? תאוצה, נכון? ואם אני עושה קרוס R מצד שמאל,
אני עושה קרוס R, לפי הדבר הזה נכון גם ל? תן הזוויתי. אוקיי, זה משולש, משולש גלילי של רון. אז תמיד תיקחו אתכם את המשולש הזה, וזה מה שאנחנו צריכים לעשות. עכשיו, מה יש אצלנו? שימו לב, את זה, כאן, את התן הכולל, הנה זה, מראשית הצירים לטוטל, יש לנו את זה. למה יש לנו את זה? זה J 0 0 total, כי זה שווה ל-J 3 רגע לפני ההתנגשות, נכון? זה כל האתן הזוויתי שהגיע אלינו לעולם, נכון? אז זה יש לי אותו. G 3 0 0 לפני התנגשות. אז את זה... מה? אתה אומר total הכוונה לזה לחסות למרכז המסה? לא, אני אומר כל האתן הזוויתי שיש. זה ביחס לראשית, וכאן זה ביחס למרכז המסה. ולמה, אני מנסה להבין למה כתבת במשפט השאלה? בוא ננקה את זה, בוא ננקה את זה, שנייה. אני מנקה והופך את זה למה שרלוונטי אלינו. במשפט השאלה, מה הכוונה? מהו J? מהו J total מנקודת המבט של CM. כלומר, מי זה זה? J, CM, total. לא יודעים. לא יודעים, רוצים, נכון? את זה יש לי, נכון? זה זה. זה J מ-0, 0, נכון? total. נכון? עכשיו, את זה מה אני יכול לעשות? אני יכול לחשב. נכון? אני יודע איפה CM נמצא? אז אני יכול למצוא את ה-J שלו? אני יודע באיזה מהירות הוא נע ואיזה מסות מדובר? אז בוא נחשב אותו. אז אני מנסה עכשיו לחשב את מי שחסר לי. אני צריך 2 ואז אני מוצא את השלישי. בסדר? זה מאוד...